האחרון היו כמה לילות מאוד מאוד קרים והרבה מאוד משלם בנשם. בטלוויזיה ראיתי כתבה על התחנה המרכזית הישנה בתל אביב ועל גן לוינסקי הצמוד אליו. התמונות היו נוראיות על אנשים שישנים על המדשאות, על עיתונים ישנים, בברואי סחבות, רעבים. נחרדתי. יצאתי החוץ, התיישבתי במכונית שלי ונסעתי לשם לראות במו עיניי האם זה באמת כך, או שזה שוב איזה קשקה עיתונאי פוליטי. זה לא היה פוליטי, זה היה אנושי, או יותר נכון, בלתי אנושי. דיברתי עם כמה מהאנשים ההם, למרות שהייתה בעיית שפה, הערבית איננה שגורה בפי, אבל היו כמה שדיברו אנגלית וסיפרו על מה עובר עליהם. נסעתי הביתה, רוקנתי את המקרר החשמלי, את הפריג'דר, הורדתי את הסמיכות מהמיטות, כמה מזרונים, ורצתי בחזרה לגינה.